המדיניות המהפכנית של שרת התרבות מירי רגב בחלוקת תקציב התרבות מקימה עליה כל זעקה. פעם זה התיאטרון, עכשיו זה הקולנוע, אף אחד לא אוהב שמזיזים לו את הגבינה. במוקד הימים האחרונים טקס פרסי האקדמיה הישראלית לקולנוע. זה אותו טקס סוער מהשנה שעברה, בו בישרה רגב על הקמת ועדה לבחינת קרנות הקולנוע. אותם גופים דרכם מחולקים כ-85 מיליון שקלים, כספי התקציב הממשלתי לתמיכה בענף הקולנוע. רגב רוצה שיותר קבוצות בחברה יקבלו ביטוי במימון סרטים. והנה תזכורת ממה שקרה בשנה שעברה. אני מחויבת לשאול את השאלות. האם אנחנו נותנים הזדמנות אמיתית גם ליוצרות ויוצרים צעירים מוכשרים? אני מבינה, אני לא ארד מפה עד שאני לא אסיים את דבריי, למרות שיש פה הרבה גרמוזים ואושרים. לא יעזור לכם, לא יעזור לאליטה, אני לא ארד. מיד נגיע לגרבוזים ולאורשרים של ימינו, אבל קודם, הנה ההודעה שפרסמה האקדמיה לקולנוע לפני כמה ימים לקראת הטקס שאמור להארך החודש. מתוך אחריות לקיומו התקין והראוי של הטקס ומתוך כבוד ליוצרים וליצירה, החליטה האקדמיה שלא להזמין פוליטיקאים לטקס ובכך להתאים עצמה לנהוג בעולם. החליטו לא להזמין פוליטיקאים? רגב היא הפוליטיקאית היחידה המוזמנת לטקס מתוקף תפקידה כשרת התרבות, וזו למעשה דרכה המנומסת של האקדמיה לומר לרגב, לא רוצים אותך בטקס שלנו. יחיאל אסרי, ראש עיריית אשדוד, העיר המארחת, הודיע בתגובה כי בשל החרמת נוכחותה של רגב, גם הוא לא השתתף בטקס. אבל לא רק לאסרי, בסוף השבוע נרשמה הסתבכות נוספת בעלילה, כשהאחים משה ולאון אדרי, מבחירי תעשיית הקולנוע בישראל, הודיעו שבשל החרמתה של רגב גם הם לא יגיעו לטקס, ואפילו הגדירו את החלטת האקדמיה כפחדנית. הבטחנו לחזור לגרבוזים ולאורשרים של ימינו, אז תכירו את רע מוכיח, מוסיקאי מוכר, אבל הכישרון המוסיקלי שלו זה כלום לעומת הכישרון שתראו מיד. שיקפצו גם שני האדרים הארסים האלה שהשתלטו ביד גסה על תעשיית הקולנוע, להקים מהם ומרגב. הם כולם מתאימים לאותה מכלאה, רסרים, ארסים, מורעלים וגסים, להקים מכך שתחום שכולו חופש, יופי, דמיון והתעלות, קלו כבן ערובה בידיים כה גסות. איכס, לכו לשחק שש בש יזבלים. ראיתם כמה חופש, יופי ודמיון בפוסט אחד? זה רע מוכיח. איזה כישרון. התקבל מיד כחבר של כבוד במועדון הגרבוזים. ועכשיו חזרה לטקס השנה. מוש דנון, יושב ראש האקדמיה לקולנוע, אומר שלא מדובר בסתימת פיות או בהחרמה, והוא שוחח עם גורמים שונים במשרד התרבות מתוך רצון להזמין את השרה רגב ותוך בקשה לקיים עם הדיון להצלחת הטקס לדבריו, הוא נענה בשלילה. בקיצור, באקדמיה מוכנים לארח את רגב, אבל רק אם היא תבטיח מראש להתנהג יפה, ובעיקר לא תאמר דברים שיעצבנו אותם. תעשיית הקולנוע אינה תעשיית סרטי תדמית. תרבות כאמור מחויבת לשקף, לזעוק ולהתייסר, ולפעמים אולי אף להציע פתרונות. גברתי השרה, משפט קצר. בואי וננסה, כולנו ביחד, לתקן ככל שניתן את העיוותים שנוצרו כאן עם השנים. רק בעבודה משותפת, הרמונית ומכבדת, נצליח למרות ועם המחלוקות הלגיטימיות. בימים האלה כאמור יושבת על המדוכה הוועדה לבחינת קרנות הקולנוע. שם מונחים 85 מיליון שקלים שמקצה המדינה מדי שנה לענף. תפקידן של הקרנות להעביר את הכספים לחברות ההפקה וליוצרים לשם הפקת סרטים. הקרנות מעסיקות יועצים אמנותיים, לקטורים, שתפקידם לקרוא את התסריטים ולהמליץ איזה סרטים לממן. זה מוקד המחלוקת. המנגנון הזה נשלט בידי קבוצה דומיננטית בתעשייה, וכך מוצאים את עצמם מודרים מהמסך הגדול קבוצות שלמות באוכלוסייה. אתיופים, ערבים, מתנחלים, את זה מבקשת רגב לתקן. אנחנו גיבורים! אנחנו גיבורים, מי לא יותר לראות את זה? כפרה, קרן לא עוסקת בהנצחת מיתוסים, סרטי תעמולה לצה"ל. איפה השאלות המוסריות? איפה הצד השני, המבט האחר? איפה החייל הסורי, אה? שאתה לומד לשתף איתו פעולה. איזה סורי? בדיוק. איך אני אמור למכור את זה באירופה, אה?
לפני שנה פרסם פורום קהלת למדיניות את המסמך הזה, המחקר הכי מפורט שנעשה כאן בשנים האחרונות על תקצוב הקולנוע הישראלי. מבחני התמיכה הבעייתיים, הפעילות של קרנות הקולנוע, הכל מקופל בצורה חדה וברורה בין עשרות עמודים עם שורה של מסקנות והצעות מה לתקן וכיצד לתקן. בקהלת קובעים שבמנגנון הקיים יש שיקול דעת בלעדי לגורמים עצמאיים בהקצאה של כספי מדינה, כספים של כולנו. זה בעייתי, זה לא צודק וזה מחייב תיקון. אנשי האקדמיה לקולנוע טוענים שהם עושים קולנוע ביקורתי, אבל את הביקורת עליהם הם מעדיפים נכון לעכשיו לגרש רחוק, הכי רחוק שאפשר מהאירוע השנתי של המועדון הסגור שלהם.